כן. גל, אתה יכול להקריא לי סיפור? אמא הלכה לדלי והיא אמרה שאם אני אהיה יפה והיא לא תהיה, אז אתה... איזה סיפור? פרח לב זהב. את לא מכירה אותו כבר? אני מכירה, אבל אני רוצה עוד פעם. איפה היינו? אישה יקרה, אמר הרופא. היינו כבר הרבה אחרי זה. לא נכון, אישה יקרה, אמר הרופא. את חולה במחלה קשה. אישה יקרה, אמר הרופא. את חולה במחלה קשה. מחלה שאין לה שום תרופה. רק דבר אחד יעזור לך. ריחו של פרח קסום. פרח לב זהב. אתה לא נורמלי? למה? מה זה? פאולה, מדלס. ואת זה אתה רוצה לשלוח לאבא? מה הבעיה? תמיד אומר שחייפיו כל זה. את חושבת שהוא לא ישמח? הוא בטח ישמח. זה כמו שאני חשבתי. את יודעת כמה זמן לקח לי לבחור מה לשלוח לו? כך, שים את זה בחבילה. איזה כיף זה להשתזף, נכון? מאוד מרגיע. אנחנו מסכימים על המון דברים. אולי תציע לי חברות, גל? רוצה להיות חברה שלי. בסדר. גל, אתה יכול לבוא לעזור לי במשהו? בסדר. לא ראיתי אותך רוכבת על אופניים. חבר שלי יבוא בקרוב, מהצבא. הוא ירכיב אותי. יש לך חבר? אולי. לא יודעת. נראה לי שהם בסדר עכשיו. איך קוראים לו? למי? חבר שלך? משה מנדלבאום. הוא לא מהמושב. לא. חייל בלבנון. כל בסדר איתך? בגלל זה את לא יוצאת מהבית. אני לא יוצאת מהבית? איפה הייתי עכשיו? בחוץ. איפה הבעיה אצלך? יש לי לב חלש. ועכשיו הוא מתחזק בגלל הכדורים? רוצה להקשיב לו?
קרה? בסדר. הפסיק לשנייה. עכשיו חזר. אל תביא אותי. איך שלך? הסתרקת? כן. יפה. תודה. מי כל אלה? חיילים שאני מתכתבת איתם. גם החבר שלך משה מנדלבאום פה? הוא לא שלח לי תמונה שלו. למה? לא יודעת. אבל הוא כותב יפה. אז מה? אולי הוא ישלח במכתב הבא. אולי מחר. כל המחוררים כותבים יפה. הוא שלא מחורר. אי אפשר לדעת. את אוהבת אותו? מה? כי את לא יודעת איך הוא נראה. אז מה? לא משנה. אני צריך ללכת. ביי. ביי. תגידי עוד פעם, סיגל, מה את חושבת על ההחלקה שעשיתי? מאוד יפה לך. תקשיבי, בררתי כמה דברים בשבילך. עצות לסובלים בליבם. להימנע ממתח ביותר, להתאמן להתעמלות איטית ולהרבות בהליכה. אם יש התקף לב, צריך לשים פלפל חריף על הלשון וההתקף חולף. תקשיבי, חיה, זה חשוב. אפשר גם לקטוש על היצנון ולערבב אותם ביין אדום. וגם רצוי לעשות פעם ביום אמבטיית מי מלח. תאריך את הפרחים. חה? חה? תודה. את ממש רומה מתחת למים, אה? לא, אני בגד ים. אה. ברור שאני רומה מתחת למים. ידעתי. כמה מלח שמת?